אז בקליפ הזה אנחנו רוצים למצוא סינוס של חצי זווית. בקליפ הקודם מצאנו קוסינוס של חצי זווית. בואו נסתכל רגע בדף הנוסחאות שלנו. כשמצאנו קוסינוס של חצי זווית, התחלנו מהנוסחה הזאת. קוסינוס 2x שווה 2 קוסינוס בריבוע x פחות 1. היה בזה משהו טבעי, כי זו נוסחה שמבטאת קוסינוס של פעמיים משהו בעזרת קוסינוס של המשהו. נכון? ואז החלפנו את התפקידים, הצבנו x חלקי 2. אבל יכולנו לנסות כל מיני זהויות אחרות, ואולי להגיע לכל מיני זהויות אחרות עבור קוסינוס של חצי זווית. הנוסחאות שאני מפתח, הזהויות שאני מפתח, הם, כמו שאמרתי, המפורסמות. ויש פה הרבה חופש. אז עכשיו אני רוצה למצוא סינוס של חצי זווית, ואני דווקא אתחיל מהנוסחה, מהזהות לקוסינוס של פעמיים הזווית, כי הוא מבוטא בעזרת סינוס של הזווית. וכשאני אציב x חלקי 2, אתם כבר רואים שבדומה לקוסינוס, אני אקבל אותו דבר. אז אני מתחיל מקוסינוס 2x שווה 1 פחות פעמיים סינוס בריבוע x. אוקיי? זה אולי מפתיע, אבל אפשר לבחור דברים אחרים ולראות מה מקבלים. אז הנה התזכורת, 1 פחות פעמיים סינוס בריבוע x, זה קוסינוס של 2x. זו הזהות השלישית שמצאנו עבור קוסינוס 2x. ושוב, אני מבודד את סינוס, מציב בו x חלקי 2, כמו שעשינו בקליפ הקודם. אז מה אני מקבל? אני קודם כל אעביר את האחד אגף, אז מינוס פעמיים סינוס בריבוע x שווה קוסינוס 2x פחות 1. נעביר את שניהם אגפים, או נכפול במינוס 1, אם אתם רוצים. אז אני מקבל פעמיים סינוס בריבוע x שווה 1 פחות קוסינוס 2x, שיניתי לכולם את הסימנים, מחלק ב-2, סינוס בריבוע x שווה 1 פחות קוסינוס 2x חלקי 2, ומוציא שורש. סינוס x שווה פלוס או מינוס שורש 1 פחות קוסינוס 2x חלקי 2. בסדר? ממש שידור חוזר של הקליפ הקודם. דבר אחרון, אני מציב ב-x, x חלקי 2. נציב x חלקי 2, ואז אני מקבל סינוס של x חלקי 2 שווה, מבוטא דווקא באמצעות הקוסינוס של הזווית, ולא באמצעות הסינוס שלה. פלוס מינוס, שורש, 1 פחות קוסינוס של 2x חלקי 2, כלומר x, כל זה חלקי 2. בסדר? ברור? אני מעתיק את זה לשליף, כדי שנוכל להשתמש בזה בהמשך, ואז נעשה דוגמה. אז סינוס x חלקי 2 פלוס מינוס שורש 1 פחות קוסינוס x חלקי 2. בסדר? אוקיי, וכאמור הסימן, הפלוס מינוס, נקבע לפי הזווית. בואו נעשה דוגמה. לפי הרביע התכוונתי. אוקיי, דוגמה. אז נגיד שאני רוצה למצוא את סינוס של מינוס 15 מעלות. בואו נגוון קצת, נעשה משהו עם מעלות. אז מה זה סינוס של... שוב, יש לי מלא דרכים למצוא את זה. אני רוצה למצוא את זה בעזרת הנוסחה לחצי זווית. אז קודם כל, מינוס 15 מעלות, מינוס 15 מעלות גר ברביע 4. לכן הסינוס, שזה ערך ה-y, הוא שלילי. מסכימים? זו דרך אחת לראות את זה. דרך שנייה זה לחשוב על גרף הפונקציה. גרף הפונקציה סינוס, נכון? גל כזה, עם פה ציר y, מינוס 15 גר טיפה שמאלה לציר y, נכון? ושם הסינוס הוא שלילי. מסכימים? בסדר? רואים את זה? אז זה לא שאפשר לחשוב או ככה או ככה, אלא צריך להיות מסוגלים לחשוב גם ככה וגם ככה. שני הדברים אמורים לדבר אליכם. אוקיי? בכלל, תקשורת חופשית עם פונקציות טריגונומטריות זה דבר חיובי. בסדר? אז אני רוצה להשתמש בזה שמינוס 15 שווה מינוס 30 חלקי 2. זה החצי זווית פה. אוקיי? והערך הולך להיות שלילי, כי ברביע 4. אז הפלוס מינוס הזה יהיה מינוס שורש, ואני מסתכל בנוסחה, 1 פחות קוסינוס
של הזווית עצמה, מינוס 30, חלקי 2. האם ברור מה קרה פה? בסדר? אז נכון שזה להציב בזהות, אבל זה הצבה שמחייבת טיפה מחשבה. אוקיי? זה לא סתם לראות. צריך לחשוב גם באיזה זהות להשתמש, ואחרי שמחליטים שבחצי זווית לזהות שפה מציבים את פעמיים מה שיש פה, ולשים לב לסימן. אוקיי, בואו נמשיך. אז המינוס הזה אני גורר אותו. קוסינוס של מינוס 30, קוסינוס היא פונקציה זוגית, לכן זה אותו דבר כמו קוסינוס 30. אז נכתוב את זה. 1 פחות קוסינוס 30 מעלות, חלקי 2, זה בגלל שקוסינוס היא פונקציה זוגית, מינוס שורש. מה זה קוסינוס של 30 מעלות? נכון, אז זה 1 פחות שורש 3 חלקי 2, כל זה חלקי 2, סגור שורש. ועכשיו שוב עניין של טיפה ליפות, אז אני מקבל מינוס 2 פחות שורש 3, חלקי 2 חלקי 2 זה חלקי 4, וזה יכול לצאת מהשורש בתור 2. אז זה מה שאני מקבל. מינוס 2 פחות שורש 3, כל זה חלקי 2. בסדר? עכשיו אם תסתכלו כמה קליפים אחורה, אני אכתוב את זה. באחד הקליפים הקודמים, באיזשהו קליפ קודם, חישבנו את סינוס של 345 מעלות. אני לא יודע אם אתם זוכרים. אבל מה זה 345 מעלות? זה אותו דבר, זה מינוס 15, נכון? כי זה 360 מינוס 15. מסכימים שזה אותו דבר? אבל לא יצא לנו דבר כזה, זה פעם ראשונה שאנחנו רואים דבר כזה, נכון? אני אזכיר לכם מה יצא לנו. ויצא, עשינו את זה אגב, על ידי סינוס, זה היה בקליפ שמצאנו את הזהות לסינוס של סכום. אז כתבנו את זה כסינוס 300 ועוד 45, ואז השתמשנו בנוסחה לסינוס של סכום. יכולים להסתכל אחורה ולמצוא את זה בקלות. ויצא, אני אגיד לכם מה יצא, 1 פחות שורש 3, כל זה כפול שורש 2, חלקי 4. תסכימו איתי שזה וזה נראים שונים באופן חשוד. מסכימים? אבל הם לא יכולים להיות שונים. אם אנחנו לא משקרים איפשהו, או חס וחלילה, או אם אנחנו לא טועים איפשהו, אז זה צריך להיות אותו דבר. אוקיי? וזה קורה הרבה פעמים בטריגו. יוצאים שני דברים שנראים שונים, אבל הם בעצם אותו דבר. או ממש מספרים שנראים שונים, והם בעצם אותו דבר, או ביטויים טריגונומטריים שנראים שהם בעצם אותו דבר, רק הם נראים שונים. אני יכול לתת לכם דוגמה לביטויים טריגונומטריים שנראים שונים, אבל הם בעצם אותו דבר. אני יכול לתת לכם 7 דוגמאות. הנה 7 דוגמאות, הן במקרה כתובות פה על הלוח. מישהו יכול לעשות חישוב ויצא לו סינוס של x חלקי 2, ומישהו אחר יעשה חישוב ויצא לו שורש של 1 פחות קוסינוס x חלקי 2. אבל זה אותו דבר, זו זהות. אוקיי? אז כל אחד מאלה זה צורות שונות לרשום אותו דבר. בסדר? זה ברור מה אני אומר? אוקיי, אז בואו רק בשביל שלא תגידו וואלה מאמינים לך, בואו נראה ששני המספרים שיצאו לנו פה בשני קליפים שונים, בשתי צורות חישוב שונות, הם באמת אותו דבר. אז אני רוצה להראות, אז נראה שזה אותו דבר. אוקיי, אז מה זה אותו דבר? אני רוצה להראות שזה וזה זה אותו מספר. מכיוון שיש פה שורשים, אני הולך לעלות בריבוע. כשמעלים בריבוע צריך טיפ-טיפה להיות זהירים, כי אפשר לעלות גם, אפשר לעלות שני דברים בריבוע ולקבל אותו דבר. אבל תסתכלו, שורש 3 הוא קטן מ-2, נכון? אז פה כתוב משהו חיובי, וטוב שכך זה יושב מתחת לשורש, אז כל המספר הזה הוא שלילי. מסכימים? גם כל המספר הזה הוא שלילי, כי שורש 3 גדול מ-1. אז 1 פחות שורש 3 זה משהו שלילי. נכון? אז גם הדבר הזה הוא שלילי. אז אם אני אעלה בריבוע,
אני אקבל, אני אוכל לאמת את השוויון ביניהם, אבל לכאורה יכול להיות שהעליתי את הלא נכונים בריבוע, אבל זה בסדר, כי זה שני השליליים. אוקיי? אז בואו נכתוב את זה ונעשה את זה. אז יש לי, מצד אחד יש לי את מינוס שורש 2 מינוס שורש 3, כל זה בשורש, חלקי 2, ומצד שני יש לי את 1 פחות שורש 3 כפול שורש 2, כל זה חלקי 4, ואני רוצה להראות שהם אותו דבר. אולי ניקח פה צבע להמחשה. אני הולך להעלות את שניהם בריבוע. בריבוע, ואת זה בריבוע, ונראה שיוצא אותו דבר. אז קודם כל, מה זה בריבוע? אז המינוס מתבטל, שורש של משהו בריבוע זה פשוט המשהו, 2 פחות שורש 3, ולמטה חלקי 4. אז זה מה שאני מקבל פה. מסכימים? מה אני מקבל פה? אז יאללה, אני אעשה את המחנה. מה במונה? אתם? אופר, לקחתי את הקל. 2. אוקיי, זה הופך ל-2, בואו נרשום אותו פה. ומה אני מקבל פה? אולי נרשום את זה פשוט בשלבים. 1 פחות שורש 3 בריבוע. מסכימים? כפול 2. אז ה-2 חלקי ה-16 מצטמצם, אז למטה יושב לי עכשיו 8. ופה יש לי 1 מינוס פעמיים שורש 3 פלוס שורש 3 בריבוע. אז זה פלוס 3. מסכימים? 1 ועוד 3 זה 4. פחות 2 שורש 3, חלקי 8, ואת זה אני יכול לצמצם ב-2, אז זה 2 פחות שורש 3, חלקי 4. אז הם באמת אותו דבר. אוקיי? אז נכתוב, כלומר, שני המספרים שליליים, ובריבוע נותנים אותו ערך, ולכן הם שווים. אוקיי? האם ברור מה זה, למה אני מדגיש את זה ששניהם שליליים ובריבוע נותנים אותו ערך? נגיד שוב, אני אומר שוב, נגיד שתקחי את 2 ואת מינוס 2. הם לא אותו דבר, נכון? 1 הוא 2, 1 הוא מינוס 2. תעלי בריבוע. קיבלת 4, אז לעלות בריבוע נתן אותו ערך, אבל זה לא אומר ש2 שווה למינוס 2. בסדר? זה העובדה שהפונקציה x בריבוע היא לא חד-חד ערכית במינוח שהשתמשנו כשדיברנו על פונקציות. אז אם רוצים להראות ששני דברים שווים ומעלים אותם בריבוע, אפשר לגלות שבריבוע הם שווים, אבל זה לא אומר שהם שווים במקור. אלא אם מראש הם היו באותו סימן. בסדר? אז זאת האמירה הזאת. עכשיו ברור? אוקיי. אז זאת הייתה הערה. יוצאים דברים שונים, זה לא אומר שהם שונים, זה אומר שהם נראים שונים, וצריך לבדוק אם הם באמת שונים או שהם אותו דבר. וזה קצת טריקי יכול להיות לפעמים בטריגו, ולא רק בטריגו, אבל בטריגו זה בולט. בטריגו צריך, זה נקודה שצריך לשים לב אליה, להיות ערים אליה. אוקיי, אז בקליפ הבא נדבר על טנגנס של חצי זווית.